בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך ליצור הנפשה קלה ומעניינת לאייקון. אז יש לי כאן את הקומפוננטה הזאת, ואני רוצה להוסיף לה כאן אייקון של לב בצד, כשבלחיצה עליו הוא יתמלא, ותוך כדי שהוא מתמלא הוא קצת יגדל תוך קפיצה קלה ויחזור לגודל המקורי שלו. אז בואו נראה איך עושים את זה. אז יש לי כאן אייקון של לב, אני אשכפל אותו פעמיים, עוד פעמיים, ואני אקח את שלושתם ויצור מהם create component set. אני רק אשנה כאן ל-state, ולזה אני אקרא empty, לזה אני אקרא transition, ולזה אני אקרא fill. ועכשיו אני אקח את שלושתם ויתן להם מילוי אדום כזה. ללב הזה אני אוריד את המילוי ל-0, ללב הזה אני אתן מילוי של 75%, ואת הלב הזה אני אשאיר על 100%, ואת הלב הזה אני אגדיל מעט. עכשיו נלך כאן לפרוטוטייפ, ונגדיר ש-on click בלחיצה הוא ישתנה לאייקון הזה. אז יהיה כאן הגדרה של Smart Animate, Easy in and out על 100 מיליסקנד, ואני אעמוד על הלב הזה, ואני אקשר ממנו ללב הזה, ואני אגדיר כאן After Delay, כי בעצם אני רוצה שזה יהיה אוטומטי, על 1 מיליסקנד, וכאן גם על 100, כאן בעצם אני אגדיר לו על 200, יהיה יותר טוב. בואו נראה איך זה יוצא. אז אני אגרור את הלב הזה לכאן. בואו נראה איך זה נראה בפרוטוטייפ. בואו ננסה ללחוץ עליו, ואנחנו נראה את האפקט הזה של הקפיצה הקלה וההגדלה, ואז הוא חוזר למצב הרגיל שלו.